שבת שלום, חג שמח, ברוכים הבאים לקריית אליעזר, מחזור מספר 27. מכבי חיפה מארחת את הפועל אשקלון, מספר 7 בירוק, חוגג היום 200 הופעות בליגה במדעי מכבי חיפה. ינקלה שחר מעניק לו את התשורה, ההופעה הראשונה שלו הייתה באוגוסט 2004. רפאל אובוזה שיבעת, והכדור שלו טס למשקוף! מורחק על ידי אבוריאן, ואיידמן מוציא אותו מהרחבה. ביתה מצוינת, הכדור גם מסובב, גם חזק. חזק! ורד עם כדור הקרן, פילאפסקי, האורליו יוצא, ו... 1-0, נשאר של שי מימון. לא 15 דקות! 18 דקות, אבל מוליכת הטבלה מכבי חיפה עולה ליתרון של 1-0. כשיש צפיפות וכשאי אפשר במשחק המסודר להגיע למצבים, אז יש את המצבים הנייחים. הבעיה של אשקלון זה השער הראשון הזה, סף השבירה שלה נמוך, ספגה רביעה מול באר שבע בה. וכמעט 2-0, אבל האורלו הפעם עודף את הבעיטה הזאת של דבנישבילי. פילקוביץ', הנה, משהו השתחרר במכבי חיפה אחרי השער הזה. רגע, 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 עלי עותמן אל הרחבה. כדור של תומר חמד, לא יוצא, רפאלו, עוד אגבה, האורליו, וגזה למהר וירחיק. בוקולי, ורד, חמד, עדיין חמד. ליד השער של האורליו נמצא גם חמד וגם דבלישבילי. עדיין רפאלו, פנימה לוורד, רפאלו, צריך לשלוח לרחבה. ומקרוב, 2-0 למכבי חיפה, קוראים לו תומר חמד. השביעי של חמד העונה. ההתקפה הייתה נכונה, אבל בסופו של דבר, כתוצאה מעדיפה לא טובה של האורליו, מחפוד סופג את השני כאן. הנה ההצטרפות של טבטחה מהאגף, מושך אליו שחקן, מרווח קצת את ההגנה, מה שמאפשר את הדאבל פאס בין עידן ורד ורפאלו. ההתקפה הזאת של ורד שנמצא מול איידמן, עדיין ורד חוטף, משאיר את איידמן מאחור, בתוך הרחבה, אל חמד, בחזרה, ורד! איזה יופי של התקפה שמסתיימת בלי שער, אבל חמד וורד עושים יופי של דאבל פאס. כדורים מיותרים, לשחק מרגל לרגל. בוא נהיה את הוואטחה שבועטת אל הרשת החיצונית. כדור קרן של מכבי חיפה אל טוואטחה, עכשיו אל הרחבה וזה 3-0. תומר חמד כובש את השני, מכבי חיפה עולה ליתרון של 3-0. אשקלון צריכה להתפלל שהמשחק הזה יסתיים עכשיו ובתוצאה הזו. קרן קצרה, אף אחד לא בא לטוואטחה לאפשר לו להגביע את הכדור. ניאל גולסה סובל ממתיחה, הוא לא יכול להמשיך, כל השחקנים באים עכשיו לנחם אותו. מי שנכנס במקומו הוא ג'ון קולמה. בוקולי משאיר את הכדור הזה. קרן, הכדור של עלי עותמן יוצא לקרן. זאגי אולי מחפש משהו שימתיק לו את הגלולה המרה. יבוריאן פנימה, אין נבדל. אז 15 משחקים הסתיימו העונה בתוצאה 3-0, וזה המשחק ה-16 שמסתיים לו בתוצאה הזאת 3-0. מכבי חיפה שומרת על מקומה בראש טבלת ליגת העל, ושהפועל תל אביב היא שתדאג לסגור את פער 5 הנקודות שנפערו מעכשיו. כן, ניר.